היכולת שלנו להביא אתמול את הקבוצה הראשונה של חטופים נובעת מהלחץ שמופעל צבאית. ברגע שהלחץ פועל צבאית, הם רוצים הפסקה. כשאתה מגביר את הלחץ, הם רוצים עוד הפסקה. כשאתה מגביר עוד יותר, הם מוכנים לבוא עם הצעה, וכשאתה מגביר עוד יותר, הם מוכנים לבוא עם הצעה שאפשר לקבל אותה. זה כל השיטה. ולכן אנחנו לא יכולים לעזוב את הפעולה ואת המלחמה בעזה עד שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו מביאים את כל החטופים, כי יש לנו עוד רבים. יש קשר ישיר בין הפעולה שלכם לבין חיסול האויב, וגם בין הפעולה שלכם לבין הבאת חטופים. זה התהליך. לוח הזמנים להפוגה הוא קצר. זה לא ייקח שבועות. ייקח ימים, קצת יותר, קצת פחות. כל המשך מסע ומתן יעשה תחת אש. כלומר, רוצים להמשיך ולדון על הפעם הבאה, זה יהיה כשהפצצות נופלות, הכלים נוסעים, הדיניינים חופרים והכוחות לוחמים. זה הבסיס.